הרופאים נמאס מהעמידה במקום במסע ומתן מול האוצר, וכעת הם החליטו להתקדם לצעדי מחאה נמרצים יותר. הנהגים בכביש ירושלים תל אביב הופתעו למראה צעדת המחאה הספונטנית של חברי הנהלת ההסתדרות הרפואית בדרכם רגלית אל עבר משרד האוצר בירושלים. את הדרך הארוכה הזאת הם עושים בכדי לוודא שיגיע לשם המסר הבא. עדיין לא הגענו למטרה שלנו להביא שינוי למערכת הבריאות. עכשיו אנחנו עושים את זה בצורה אחרת, ואנחנו נמשיך בצעדים שלנו עד שנגיע להסכם שיהיה בשורה אמיתית למערכת הבריאות, לכל הרופאים ולכל המטופלים. מערכת הבריאות קורה. הם הרופאים המתוקים האלה, תאמין לי, מדהימים מאוד. הצעדה צברה עניין רב גם בקרב כלי התקשורת הרבים, ובינתיים במטה ההסתדרות הרפואית הכינו את החבילה שתביא איתה המשלחת אל פקידי האוצר. הוא אומר שיש עוד ארגז שלם של... יש עוד ארגז יוחילי. כן, אני יודעת. עשרות אלפי חתימות של תומכים מכל סדרות הציבור נאספו, מה שמאפשר לרופאים לקוות שהפעם המומנטום לטובתם הוא כבר בלתי הפיך. תודה רבה. היא פה משום שאחרי כל המאבק הזה הוא גם, או בעיקר בשבילה, בשביל העתיד שלה. היא, הגן שלה עולה 3,000 שקל, היא גם רוצה ללכת לחוגים, היא רוצה ללכת לאוניברסיטה, והיא גם רוצה את אבא בבית, קצת יותר. בהסתדרות הרפואית מעריכים שהעלייה לירושלים היא הדרך להרים את הרפואה הציבורית.